שלום לכולן ושלום לכולם וברוכים הבאים וברוכות הבאות לתוכנית ללא צנזורה התוכנית הכי מהממת בכל היקומים וגם בכדור הארץ ובארץ ישראל תוכנית שנותנת במה לכל האנשים שאין להם במה בטלוויזיה הממסדית וברדיו הממסדי ולהפך ובה... אפילו צוחקים עליהם בכל מיני מקומות אבל היום בימינו דווקא האנשים האלה הם הכי חשובים עם האינפורמציה הכי חשובה ויעילה. כדי לטפל בכל מיני מצבים שאתם יודעים על מה אני מדבר אז פה המקום לשמוע ולהתעדכן בכל הדברים האלה ואם אתה או את מטפל אלטרנטיבי או בן אדם אלטרנטיבי שיש לו משהו להגיד מעניין אז תיצרו איתי קשר ב nocensership tv strudelgmail.com ותגידו אני רוצה להתראיין ואני אצור איתכם קשר תודה רבה לכל התורמים והתורמות מאוד מאוד עוזר לי ואיך אני יכול להתחיל תוכנית בלי להראות לכם את המסך המהמם הזה באתר שכל מי שרוצה לתמוך ורוצה לתמוך יכול לבוא לפה, ללחוץ על תמיכה בנו, יש קישור מתחת באתר שלנו, מתחת לרעיון הזה יהיה קישור ישירות לדף של התמיכה, יש פה כל מיני סכומים, אפשר בכרטיס אשראי על ידי לחיצה כאן, ואפשר גם בביט על ידי לחיצה כאן דרך הטלפון, וזה פותח את הביט, מי שרוצה אפשר גם בפייבוקס, והנה יש מספר לפייבוקס. ואפשר בהעברה בנקאית, ואפשר ללחוץ על טרום הצהוב, הכפתור, ולפתוח את הפייפאל, ולעזור לי בפייפאל. תודה רבה לכולם, וכמובן שמאוד נשמח, אני אשמח אם תפיצו את הרעיון הזה, ויותר חשוב, כדי להישאר בקשר, אם אתה או את רואים את זה, פעם ראשונה, ואתם אומרים לעצמכם, וואי, אני רוצה לדעת, עוד פעם שייצא רעיון של ללא צנזורה, אין בעיה. תתחברו לקבוצת הטלגרם שלנו, we are free tv בטלגרם, תצטרפו, ושם אנחנו שמים כישורים לכל הרעיונות ברגע שהם עולים, ואם אין לכם טלגרם, תלכו לגוגל, תחפשו we are free.tv, תלחצו על הצטרפות למעלה, תוסיפו את המייל, בום, ואתם על המייל, רשימת המייל תפוצה, ותקבלו מייל כל פעם שיוצא רעיון חדש, נהדר, ובבקשה, כולכם, אנא הפיצו את הרעיון. הזה הרעיון המיוחד הזה שהוא לא סתם רעיון הוא גם לייב בפייסבוק עם מלא צופים שהולכים לשאול שאלות עוד מעט ולעשות אינטראקציה עם חוצנים איפה תראו דבר כזה איפה תראו תוכנית שבה מראיינים חוצנים בלייב אין דברים כאלה ואני גאה להיות חלק מהעניין הזה אז כמובן שאני מדבר על האחד והיחיד חגי כץ שהולך להתראיין פה היום ולעשות לנו תקשורים מעניינים. חגי כץ <קצו> הוא מרפא עם חוצנים, מדריך מרפאים עם חוצנים, ומנחה מדיטציות בינלאומי. שם הרעיון, תקשור עם חוצנים, שאלות ותשובות. אנחנו הולכים לדבר עם החוצנים על התפתחות רוחנית, מימד חמש, חיסונים, מדבדס כמובן, ג'סארה, תרבויות חוצנים שונות, מעגלי תבואה, ועוד דברים מעניינים. אם כן, שלום לך חגי כץ! <laughs> המלך! אוי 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 תודה מיכאל תשמע אתה מביך אותי כל שבוע זה <laughs> תגיד מי שלא יודע מי זה חגי כץ וחושב שאתה אינסטלטור או חשמלאי רכב או גניקולוג מה מה להגיד לאחד כזה <laughs> מה אתה עושה בדיוק. או, או מתווה חוצנים. בדיוק <laughs> כן. כן אז, אז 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 קודם כל שלום מיכאל היקר תודה רבה באמת לכל העבודה של נפלאה שאתה עושה. שלום קהל נכבד, מאוד שמח להיות איתכם פה. באמת ככה לטובת הצופים שמכירים אותי בפעם הראשונה, אני ממליץ לכם לראות את הרעיון הראשון שעשיתי עם מיכאל, אבל הנה אתם כבר פה. אז אני כבר מ-2001 עושה שיתוף פעולה עם חברינו היקרים, העמדים הגבוהים, החוצנים. המפגש הראשון שלי היה עם אדריאן דביר. שבעצם באמצעות המפגש הזה אני נפתחתי לעולם נפלא, הייתי בן 23, זה היה ב-2001, באוקטובר זה ממש ממש, אני חוגג יום הולדת 20 שנה לתחום, ומה שאני עושה, אני בעצם מתקשר באופן יומיומי, בצורה מאוד מאוד פשוטה איתם, אני מטפל באנשים שמתמודדים עם כל מיני אתגרי בריאות, אתגרים רגשיים, אתגרים נפשיים, כל מיני צמתים שאנשים נמצאים בחיים. המדריכים שלנו מהממדים הגבוהים, שאנחנו גם קוראים להם החוצנים, אבל למעשה הם האחים הקוסים שלנו, או אנחנו בעתיד, או איך שתקראו לזה, הם באים בעצם לעזור, להגיש לנו עזרה באהבה, ואני בעצם עושה שיתוף פעולה איתם, שהעבודה שלי היא בעצם... העברת האנרגיה העברת המסרים זאת אומרת בעצם תקשור איתם על מנת להעביר לכם את כל המסרים שאתם צריכים לדעת להסביר לכם מה קורה במהלך הטיפול וגם כמובן לתת לכם ייעוץ תוך כדי בהמון המון, המון, המון תחומים וזה מה שאני עושה אז מי שרוצה מוזמן לקבוע איתי פגישה אישית אפשר זה אני נגיש Eh, בנושא של פגישה או כאן בקליניקה או eh, מרחוק דרך eh, זום וכאלה ואני עושה גם eh, מעביר מדיטציות בין מדיטציות עם eh, מוזיקה נפלאה שיש לי אומן eh, חבר טוב בשם eh, תום אלון שהוא מפיק את המוזיקה לזה וכל מה שאני עושה אני עושה מתוך אהבה מתוך eh, באמת כוונה הכי טהורה לתת את הכי טוב שלי וכמובן eh, להיות כנה אז אז כן זה, זה הדברים שאני עושה אני מאוד ממליץ לכולם לראות את הרעיון הראשון שלי כי שם אני ככה נותן יותר בפירוט את כל, כן. ה, את כל ההסברים. בסדר, בסדר גמור כן. נראה לי זה מספיק ומי כן. שרואה את זה עכשיו ולא יכול להעביר קדימה מי שרואה את זה אחר כך לא בלייב פשוט לשים את הטלפון על הצד ואז אפשר להעביר קדימה ואחורה והכל יופי ועוד מי שצופה בנו עכשיו ביוטיוב. אז הוא הולך להיקטע ומתחת לסרטון ביוטיוב יהיה קישור לרעיון המלא אז מוכנים יוטיוב 321-0